יש טיפה לפעמים, רק בבוקר, בבקרים, איזה זיוף קטן, ויוצא טיפה שמן מהאגזוז. הפתרון לבעיה, זה החלקים האלה שקניתי. וזה זה הדבר העיקרי, זה נקרא שסתום מפריד שמן, שזה עובד על מערכת הוואקום, וזה בעצם צריך להחליף אותו. אני צריך לפרק על כמה חלקים שם במנוע וזה, ואת כל הצינורות, מה שמסביב, שגם הם אלה החדשים, אבל בפנים זה נהיה יבש ונסדק, אז יש כל מיני נזילות של לחץ וואקום. מחליף ככה. הדבר הזה אני מוציא את אנשי המנוע יחד עם הגוף של מה שלוחצים על הגז, שזה פה מאחורה. הנה הצינור הזה שקודם הראיתי לכם. צריך לפרק את המכסה הזה, זה של האינג'קטורים וכל הניקה. וגם מתחת לידית שמן יש מחזיר שמן גם כן, שאותו צריך להחליף. פירוק נשם מנוע. יש פה את השתי ברגים האלה, משחררים אותם. את זה. עכשיו אפשר לעבור למברג עם הבוקסה מעליו, ושזה ילך יותר מהר. וכמובן שיש פה את הדבר הזה לשחרר, וגם זה ששחררתי, אז הוא אמור כבר אותו לצאת. הכי חשוב גם פה החיישן אוויר. אני מוציא אותו, מה שאתם רואים. אני אעשה פה ככה עם הברק טיפה ומשחרר את הדבר הזה. הופה, והנה הוא יצא. ועכשיו אפשר למשוך את הדבר. ועכשיו שזה פתוח, והסרתי פה את מכסה היניקה, ואתם רואים יש לי להחליף את הצינור הזה, שכבר רואים פה את הסימנים הלבנים, שהוא כבר התחיל עם הבלי שלו. ובכלל, אני חושב הכי גרוע שראיתי זה הצינור הזה. אפילו אם תקשיבו, שאני מזיז אותו, שאם אתה אותו כבר מתפרק. עכשיו אני מפרק את הגוף מצערת, לא יודע איך קוראים לזה באנגלית, throttle body, מה שאתה בעצם לוחץ על הגז. הדבר הזה פשוט זה נפתח עוד ככה. לא, כשאתה לוחץ על הגז זה פותח יותר את הפתח פה, ונכנס יותר אוויר למנוע. בשביל להגיע לכל הצינורות והשסתמים גם צריך לפרק את הדבר הזה. אז נתתי לו פה את הברגים, ותכף נעשה פה את כל הניתוקים מה שצריך ונוציא אותו. חשוב שיש לי את הדבר הזה, איזשהו מגנט שבעצם אתה שם כל הברגים שאתה מוציא מהמנוע, פשוט שם את זה ככה וזה נדבק. זה מגנט מגניב. טוב, הנה השסתום, מצאתי אותו. אבל הוא נמצא בערך במקום הזה. וואי, כמה צריך לפעמים בשביל להגיע לשם. והצינורות האלה, כל זה, הנה הצינור פה יצא. ועכשיו העניין של ההרכבה, פשוט מאוד. הדבר הזה תופס כ3 קילו. יש לו דרך כלל יותר גדול. אם נופלים לך איזה ברגים, שאתה נגיד במקום שאתה לא יכול להגיע, כמו המקום הזה, אתה צריך למשוך איזה בורג, אתה שם את זה ככה, מושך את הבורג ולהתראות. כן, בית ניצה יותר נכון. קצת לכלוך וזה, צריך לנקות את זה. אפשר ניקוי ברקסים, או יש גם חומר כזה בשם המיוחד שלו. בעיקר למקומות. ולעבור ניגוב. להתנקב להיפרד. כל החומר. טוב, סיימתי סוף סוף את העבודה. על האוטו נהיה חדש. הגז. אני קצת גמור, אז אני רוצה לעשות איזה מקלחת ממש ככה, ממש טובה, ולחתוך לים, במקום שאני אחווה.